שלום, אני נורית אטנר. אני רוצה לשאול שאלה, האם הייתם מעלים על דעתכם לזרוק לפח מעטפה שיש בה צ'ק על 100,000 שקל ערוך לפקודתכם? ודאי שלא. אם ככה, בערך זה מה שאנחנו רובנו עושים כל בוקר כשאנחנו זורקים את החלום הלילי שלנו לפח. כל לילה אנחנו מקבלים ערך בחלום שלנו, ערך שיכול לשפר לנו את החיים בכל תחום שאנחנו יכולים להעלות בדעתנו. למשל, מאיה אפרתי, שקיבלה השנה את פרס ראש הממשלה עבור יצירתיות וחדשנות, הקימה עסק למחזור שקיות ניילון. היא הופכת שקיות ניילון לתיקים. זה עסק שמלבד הפרס מכניס לה עשרות אלפי דולרים, וזה עסק שהחל את דרכו בחלום. בצורה דומה, אנשים מקבלים מסרים או עצות בחלומות שעוזרים להם בכל תחום בחיים. אם זה מערכות יחסים, עם הבעל, עם האישה, עם הילדים, עם קולגות בעבודה, עם חברים, אם זה בעיות בריאות, אם זה כל דבר שאנחנו מתלבטים לגביו יכול להגיע אלינו בחלום, כאשר הכוונה היא תמיד לשפר את חיינו. אני רוצה להזמין אתכם לשמוע עוד ועוד סיפורים מופלאים על עולם באמת מופלא ומרתק שנקרא עולם החלומות שלנו. אני עושה את זה בערבים, בהרצאות, בכל מיני אירועים חברתיים שמותאמים לקהל השומעים שלי, ואנשים לא רק שהם נהנים באותו רגע, אלא שהם יוצאים עם ערך מוסף גם כנושא שיחה לאחר ההרצאה, ועוד יותר מזה לחיים שלהם בשינוי ההתייחסות אל החלום. הכנתי עבורכם מדריך שבו החלומות הנפוצים ביותר שיש לנו לבני אדם ומה הם אומרים. אם אתם רוצים לקבל את המדריך הזה, כמובן בחינם, אתם יכולים להירשם כאן למטה מתחת לסרטון, ישנו טופס, מלאו את הפרטים שלכם וקבלו בחינם את המדריך אליכם. תוכלו גם להתקשר אליי כמובן לתאם הרצאה שמתאימה לכם, ואני מאחלת לכם חלומות נעימים.